שבך יש משהו. כי היום אתה נכנס לעולם המבוגרים, עולם שמחייב הרבה ויתורים. אני מקווה שבעיקר ויתורים על הכדורגל. כל דבר תדרש לשקול ברצינות, ואת הדין תצטרך לתת. אם תעשי שטוח, יאחל לך את כל הטוב שבעולם, תלווה נחת לכולנו, כן גם לנו האחים, שתהיה לגבת ההורים, עשה אותם אתה למאושרים, תצלח דרכך, ושהשם תמיד יצעד לצדך. ואל תפחד, תשאף לדעת, אל תדאג עוד תקיים. תזכור שמי שבידו לגעת, יש בליבו עוד לנחם. אל תפחד, ימים יבואו, ועונות שנה תחלוף. עוד תראה שעוד תצליח בסוף. אל תפחד ממציאות מושכת, ואנשים קרים. כל אחד צוחר בבטן, ומעט שעליהם רואים. כמה כוח יש ברגע, ואני תכן בסוף. בכל דמעה שעוד תרד יגיע צחוק. ככל שזה הרגע, והנה באה השעה, מה תביא את הרוח ומה יניס את הדממה, ויש סיבות לכל דבר, חלו שלא נגמר, בסוף הדרך עוד תהיה מאושר.